את כאילו אומרת משהו, את אומרת, תראה, השכל לא יכול להביא לי תשובות שנכונות ב-100%. אז איך למצוא משהו שנכון ב-100%? אבל אם את בטוחה, אם את חושבת שמה שאמר משפט קודם נכון, אז אין לך את השאלה הבאה. למה את שואלת אותי? אני מסביר לך. את חושבת שהשכל יש משהו שהוא יכול להביא תשובה מדויקת, שיכולה להיות בטוחה שהוא נכון? לא. אוקיי, אז זה כשעצמו אומר שאין אמת ושקר. שאין אמת ושקר? אבל יש אמת ושקר, נמצא לך. באופן יחסי למה שהשכל אומר. אז לסיכום, האמת היא יחסית. יש אמת שהיא יחסית. למה סיכום? בואי לא נעשה סיכום. אוקיי. בואי תנסי להבין מה הסתירה שבתוכך. את מצד אחד אומרת, אני לא סומכת על השכל, אז איך אני אמצא מה האמת? אבל אם את לא סומכת על השכל, למה את מחפשת את האמת? וכל הרעיון שאומר לך, לכי תחפשי את האמת, יש אמת, יש שקר, מי את זה עצמו אומר לך? גם השכל. איך את יודעת שיש הבדל בין אמת לשקר? מי גילה לך? זה השכל. נכון? אבל אם כל... יש משהו שאת יודעת בלי השכל? לא. והוא אמר לך, יש הבדל בין אמת לשקר. אמרת, אז איך אני אמצא מה האמת? אבל אם את לא סומכת על השכל, אז למה את מחפשת את האמת? בעזרתו, אבל כמו שמצאתי משהו, אוקיי. אני חושבת שבגלל שאולי לא בטוחה במשהו, אז יש לה כל הזמן ספקות. אז היא שואלת איך היא יכולה להגיע למצב שהיא תהיה בטוחה ושלא יהיה לה ספקות. ומצד שני, כשאני אומר לה, תבדקי משהו שהשכל שלך בטוח מאחור שזה נכון, היא אומרת, לא, אבל איך אני יכולה לדעת שהשכל צודק? אז אני אומר, לא, כי את חושבת שאי אפשר לדעת שהשכל צודק? היא אומרת לי, לא. אמר, אז אם אי אפשר, אז אם אי אפשר, למצוא את האמת. בוא נגיד שאני יכולה להגיד שאני יודעת שהשכל צודק, אבל אני לא יודעת מה הקטע של יותר לכיוון החזק שמוביל אותה, אולי שם זה האמת שלנו, לא? כן, אבל היא מחפשת למצוא דרך, למצוא משהו שהיא תהיה בטוחה שהוא נכון ב-100% ושהיא לא תוכל אחר כך לחשוב אולי זה לא נכון. בסדר, אבל אין 100% כמו שאתה אומר, אין ודאי, אבל אולי יש 90%. אבל היא מחפשת את ה-100%, מה לעשות שהיא מחפשת 100%? מה זה משנה, היא רוצה 100%, זה לא משנה אם יש שואל, משנה שהיא רוצה. היא חושבת שיש. לא משנה עכשיו למה היא רוצה. ככה היא רוצה, זה המערכת, תוכנתה לרצות. וכל אחד רוצה את המערכת, כל אחד מערכת. ואת החלטת שכל אחד רוצה וכל אחד מערכת. מחליטה מה כל אחד רוצה. אבל בוא נגיד שבן אדם חפש את האמת, יש 90%. לא משנה, עכשיו בואי נמשיך איתך. כל המוח הוא יחסי. מה את שואלת? מההתחלה, מה השאלה? איך אפשר להגיע לאמת? אמרתי לך, תבדקי משהו שהשכל שלך לא יכול לחשוב אחרת, ואז תדעי שזאת האמת. משהו שאין לו את ההפך שלו כביכול? משהו שהשכל שלך הגיע לאיזו מסקנה, שהשכל לא יוכל לחשוב שזה לא נכון. אוקיי. זהו. שאפשרי יהיה בשלילה מוחלטת שם. אל תדברי איתם בסיסמאות. אוקיי. תביני מה שאני מסביר לך. אוקיי. מה את מבינה? הבנתי ש... כדי להגיע להבין משהו באמת, אני צריכה לראות אם אין לו... אם אי אפשר לחשוב עליו בצורה אחרת. כשאת שאומרת, אני רוצה להביא משהו באמת, נגיד. מה זה אמת בכלל, קודם כל? זאת אומרת, אני רוצה לדעת שזאת האמת. מה זה אמת? אני רוצה להביא משהו מדויק. מה זה מדויק? מה הופך דבר למדויק? שככה הוא ואין לו משהו שבו מסתור. כשאת אומרת על משהו שהוא מדויק, למה את מתכוונת? מה הופך דבר למדויק? משהו שאתה בטוח בו. אבל מה גורם לכך שאתה בטוח בו? מה גורם לכך שאתה חושב שאין לו את ההפך? כשאת אומרת זה מדויק, לפי מה החלטת שזה מדויק? כשאת אומרת זאת האמת, לפי מה החלטת שזאת האמת? כשאת אומרת, אני בטוחה שזה נכון. כשאת אומרת, אני שלמה עם זה, לפי מה החלטת שאת שלמה עם זה? מה, הנה, איך בודקים? אני שלמה עם זה? אני לא שלמה עם זה. לפי מה בודקים את זה? כמה אני מוכנה להצמד ו... אבל איך את יודעת כמה את מוכנה? לפי כמה שאת חושבת שזה האמת. נכון? ואיך את יודעת שזה האמת או לא? מי המציא את המושג אמת בכלל? מלכתחילה, יש אמת ושקר, נכון? יש מדויק ולא יודעת. מי המציא את המושג הזה אמת? מי הביא אותו בכלל? מאיפה הוא הגיע המושג הזה אמת? השקר.
לא, אבל מי החליט בכלל אמת ושקר? מי הביא את המושגים האלה לעולם? איפה הם בר? חייב להיות שיש אמת ושקר, אולי אין אמת ושקר. עכשיו דוגמה, יש פה פיל? לא. את פה? כן. האמת היא שאת פה? המציאות. שנייה, האמת היא שאת פה? כן. האמת היא ש... עכשיו, להגיד יש פה פיל זה שקר? כן. יפה. עכשיו, יש הבדל בין אמת לשקר, האמת שאת פה ופיל לא פה. זה אמת, זה שקר, נכון? אוקיי. אבל מי החליט שזה נכון? אולי... מצד האמת, אולי כאילו באופן אובייקטיבי, או אולי בלי המוח שלך, אין דבר כזה אמת ושקר. זאת אומרת, להגיד יש פה פיל, להגיד את נמצאת פה, זה אותו דבר. כאילו, מי, לפי מה את חושבת שאת פה והפיל לא פה? לפי אין לסמך מה? בדיוק מאותו שאלה, בדיוק מאותו מה שכרגע הבארת, בדיוק מאותו עניין שאלתי את השאלה הזאת. איך אני יכולה לדעת בצורה אובייקטיבית? לא, אבל את שואלת איך אני יכולה לדעת. אני אומר, מי אמר בכתיבי? שאת שואלת מי אמר, איך אני יכולה לדעת בצורה אובייקטיבית? מה את מניחה? שיש איזה אמת, עכשיו צריך למצוא אותה. נכון. כן, אבל איך הגעת למסקנה שיש אמת? זה מה שאני מנסה להגיד. תראי, את אומרת, תראי, את אומרת... אני אגיד לך, אני אגיד לך... את אומרת כזה דבר, את אומרת, תראי. לא, דיברתי אליו שרקשי, זה בשבילו. את אומרת, תראי. זה שיש אמת לשקר, זה בטוח. זה, עכשיו, זה שכדאי למצוא את האמת, גם זה כנראה כדאי, אפילו יש אמת מוחלטת, עכשיו השאלה רק איך למצוא אותה. אז גם אני חושב שגם השכל לא מספיק מדויק, ואז את שואלת אם הוא לא מדויק, אז איך אני יכולה למצוא את האמת המוחלטת. אבל על סמך ההנחת הבסיס הראשונה של כל השיחה הזאת, זה שיש הבדל בין אמת לשקר, נכון? כל השיחה הזאת, לא משנה מה דיברנו, יש הסכמה מסוימת שאומרת יש הבדל בין אמת לשקר, נכון? עכשיו, מי החליט את יש הבדל בין אמת לשקר? כאילו, על זה עצמו מי אמר בכלל? כאילו, לפני שאת מחפשת איך מוצאים את האמת המוחלטת, מי אמר שיש הבדל בין אמת לשקר? מה את חושבת? אולי האמת המוחלטת היא שיש הבדל בין אמת לשקר. אולי זאת האמת. מה את... איך לשאול? את בטוחה שיש הבדל בין אמת לשקר? נגיד? תקשיבי, את פה... רצון, כן? את פה זה אמת? איזה רצון? את פה זה אמת? צד הרצון שהוא עושה את זה אמת, אמת זה שקר. למה רצון? מה קשור רצון? באופן יחסי, כן. מי מפריד הרצון? בהופרדות? שכל. שכל. את פה זה אמת? כן. הפיל פה זה שקר? כן. את מבדילה בין אמת לשקר? את יודעת לזהות שזה אמת וזה שקר? אם מישהו יגיד לך יש פה פיל, אתה תאמיני לו? מהאמת היחסית שלי, אם מישהו יגיד יש פה פיל, את תקלטי שהוא עובד אלייך? מהאמת שלי? כן. מהאמת שלי היחסית, כן. לא יודע, את יודעת לזהות שכאילו אם מישהו אומר לך... אבל אני לא יודעת אם זה באמת ככה. אם מישהו מביא לך עודף 100 שקל, והוא מביא לך, הוא אומר לך, קחי 100 ומביא לך שקל, את יודעת לקלוט שעובדים עלייך? כן. איך את יודעת? אולי הוא מביא לך 100. מה את יודעת שמביא לך שקל ולא 100? איך את יודעת? את זה, זה המציאות. לא, אבל היא רוצה להיות פתוחה ב-100%, אולי העיניים שלך מבלבלות אותך. היא אומרת, אני רוצה... תראי, את אומרת, אני רואה את זה. סתכלי, מה אומרת, אני רואה את זה? זאת אומרת, היא אומרת, מה שאני רואה, זאת האמת. בסדר, אבל היא אומרת, זה לא מספק אותה. היא אומרת, לא, אני, אולי מה שאני רואה זה לא נכון. הנה, נתן לך תשובה, אמרה לך, לפי מה שאת רואה. תבדקי, אני רואה, לא רואה, זה אמת ושקר. זה מה שאמרתי לך, שזה יחסי. זאת אומרת, אבל מה היא אומרת? אבל האמת הזאת היא ביחס למה שאני רואה. אני רוצה לדעת שיש משהו שהוא נכון, גם אם אני לא רואה אותו. אני בטוחה שזה נכון, שגם אם אני לא רואה, אני יודעת שזה נכון. אז בודקים. לפי מה בודקים? תלוי באיזה... רגע, אבל את הבנת השאלה שלה? היא גם יודעת, אני אסביר לך את השאלה שלה, היא גם יודעת שהיא רואה או לא רואה. היא גם יודעת. אבל היא אומרת שכשהיא מגיעה לאמת דרך מה אני רואה או לא, אז האמת הזאת היא ביחס למה שאני רואה. אבל היא אומרת, אבל אני לא יכולה להיות בטוחה ב-100% שמה שאני רואה זאת האמת. היא אומרת, אני רוצה למצוא דרך שאם אומרים לי משהו שאני יכולה לדעת אם זה אמת או לא, גם אם עוצמים לי את העיניים, שגם אם אני לא רואה, או גם אם אני רואה אחרת, שאני יודעת בדיוק אם זה נכון או לא, כאילו, כי יכול להיות שאת רואה, ועובדים עלייך, תגיד מופע קסמים, ראית? אבל זה קרה, זה לא קרה, איך ראית? היא רוצה להיות בטוחה ב-100% שמה שהיא חושבת זה נכון, בלי להיות תלוי במה שהיא רואה. זה מה שהיא מבקשת. אני לא אומר שמה שאת אומרת זה לא נכון, אני רק אומר שהיא אומרת בשאלה שלה, אני רוצה אמת מוחלטת. מה זה מוחלטת? שזה לא תלוי אם אני רואה או לא. אני רוצה לדעת שזה ככה, שגם אם מחר אני רואה אחרת, אני יודעת, אני יודעת מה האמת, בלי להיות תלויה במה שאני רואה. זה מה שהיא מבקשת לדעת. אז מה הרף שיש מעל העיניים? השכל, נגיד. משהו שאני לא יכולה לחשוב שזה נכון, אז זה לא אמת. לא משנה, עכשיו אנחנו עולים קדימה. עכשיו אני שואל אותך שאלה, קודם כל, את הבנת מה אני מנסה להבין? מה את מבינה? ממה?
הבנתי שכאילו גם שהיא לא רואה את הדבר, היא רוצה לדעת. כמו שאמרתי, כאילו הם מוצאים לה את העיניים, היא רוצה לדעת ודאי שאת האמת. בדיוק, שלא יהיה מצב שהעיניים שלה עובדות עליה, או שהיא התבלבלה, או... או שהיא עוזה, נגיד שאתה רואה משהו, אולי אני חולם את זה. אומרת, לא, אני רוצה להיות פתוחה, 100% שזה ככה, ולא שאני חולמת את זה, ולא שמישהו סימם אותי, ולא שעובדים עליו. אני שואל אותך, שאת הנחת הסוד שלך זה שיש אמת ושקר, נכון? כל השיחה הזאת, מהמשפט הראשון עד עכשיו, יש הנחה שיש אמת ושקר. מי אמר שזה נכון? האמת ושקר שזה עניין יחסי, כן? במוחלט אני לא יודעת אם יש שקר, אולי שם זה הכל אחד, אין בכלל עניין לשאול. את שואלת שאלה, נכון? אבל אני שואלת מהצד שיש. את שואלת שאלה, ואת רוצה תשובה מוחלטת, נכון? את אומרת, לא רוצה יחסי. כן. את כאילו אומרת, אל תעבדו עליי, אני רוצה פה עכשיו תשובה מוחלטת, חד משמעית. כן. יפה, אז אני שואלת לך, האם את בכלל בטוחה שיש אמת ושקר? באופן יחסי יש אמת ושקר, וגם... באופן מוחלט. דברים שאני רואה בחיים, אני אומרת, כאילו, מה, אין דבר כזה, אני משתכל אחד, רואה למכון משהו. אז מה השאלה שלך? אז מה השאלה? איך למצוא את האמת המוחלטת? אמרת שאלה אמת מוחלטת. אה? אז מה את מנסה למצוא? מה את מחפשת בעצם? לא, כאילו, הבנתי. מה? הבנתי. מה הבנתי? הגעת להערה, זהו? אין אמת ואין שקר, זה עניין, זה שאלה מה אני מגדירה, אמת, שאלה מה אני מגדירה שקר. ותכלס, אין עוד דבר אמת השקר. את משוכנעת בזה? את לא מחפשת את הדבר את האמת? משוכנעת בזה. אה? כרגע. כמה את חושבת שמה שאמרתי עכשיו, שאין אמת ושקר שזה אמת? כשאת אומרת, אני משוכנעת בזה, את אומרת, כן, אני חושבת שזאת האמת. אני קובעת את האמת ושקר. אוקיי, אז תחליטי, את מבין את האמת ושקר. מה את מחפשת בכלל? אין משמעות לאמת ושקר, זה עניין... הנה, באמת, באמת, אין הבדל בין אמת לשקר. אוקיי. אם אין הבדל, מה זה באמת, באמת, אין הבדל. כאילו באופן מוחלט, אין דבר כזה באופן מוחלט. אני נותנת את ה... אני קובעת מתי אמת ומתי שקר. באופן אובייקטיבי, אין אמת ושקר, לדעתי. באופן אובייקטיבי ולדעתי? באופן אובייקטיבי אין, באופן סובייקטיבי יש. לדעתי, באופן אובייקטיבי אין. כן. לא, אמרתי לדעתי. לא? לדעתי זה סובייקטיבי. באופן סובייקטיבי יש, אבל באופן אובייקטיבי אין יותר בין אמת לשקר. מה שאת אומרת עכשיו, מה שאת אומרת עכשיו זה סובייקטיבי. בתיאוריה הזאת היא אובייקטיבית או סובייקטיבית? בתיאוריה של מה שאתה אמרת? לא, מה שעכשיו מביאה לנו זה תיאוריה, עכשיו הבאת איזה תיאוריה שיש ושאין וסיפורים. זה עצמו, זה תיאוריה שהיא אובייקטיבית, אפשר למכור אותה הלאה או שהיא... סובייקטיבי, ככה אני רואה את זה. אז מה המסקנה האובייקטיבית בסוף? אז מה המסקנה הסופית? שעניין של אמת ושקר זה תלוי מה האדם מגדיר. בסוף הסופית זה האובייקטיבי? כרגע, כן. זה כרגע. זה סובייקטיבי, זה לא אובייקטיבי, זה אובייקטיבי, זה אני חושבת ככה. מה את רוצה למצוא אמת מוחלטת? את לא מחפשת יותר את האמת, זאת האמת, גמרנו, את אומרת, גיליתי את האמת, כותבת ספר, זאת האמת, סגור. זה מה שהבנתי כרגע, לא יודעת מה יהיה. אז מה עושים? איפה מוצאים את המוחלט הזה? זהו, איך מגיעים לזה? חוזרים עוד פעם, לא תור שאלה. יפה, אז אל תשחקי אותה, כאילו מצאת את התשובה. לא מצאת את התשובה, אז אנחנו ממשיכים עם השאלה. אבל כאילו, על מה נאמד באמת משהו? על מה שהמגדיר מקבל אותו. מה יפה, הגדירה? היא אמרה הרבה דברים, אבל היא לא משוכנעת שזה נכון. נכון, ככה גם אני מרגישה שלי לא משוכנעת. אני אומרת ש... בוא נגיד, היא הביאה הרבה תיאוריות, ובעוד דקה היא תגיד רגע, מי אמר שזה נכון? אז אנחנו כבר חוסכים את הדקה. עכשיו בדקה של אחרי. אני אומרת שתלוי מה ההגדרה של זה שמגדיר. איך הוא מגדיר את זה? וביחס לאיך שהוא מגדיר את זה. מההתחלה, מה שאלת מלכתחילה? יש גם סימנים בכל הדברים האלה, לא? סימנים של מה? שמרגישים, שרואים בדרך, גם, כאילו... הכל נכון. זה נושא, יש סימנים. הכל נכון, אבל לי, אני אמרתי לך, הכל נכון, אבל היא רוצה מעבר. זה תראי, כל אחד והשיגעון שלה, נכון? ברור. יפה, עכשיו, היא השיגעון שלה אומר, אני רוצה להיות פתוחה ב-100% שזה נכון,
לדעת שאני מפרש את הסימנים נכון. נגיד שאתה סימן, את לא יודעת מי אמר שפרשתי אותו נכון. אבל אין 100%, 100% זה רק את הדרך. אבל היא רוצה את ה-100%, היא רוצה, זה מה שהיא רוצה. כל אחד, מה שהוא מחפש. בוא נגיד ש-90% לא מספיקה. כאילו לדעת ש... נגיד אם כל הסימנים אומרים לה שזה האמת... הנה, היא שואלת אותך מה, לא מספיק לך 90%? כן, לא, בוא נגיד שכל הסימנים אומרים לה שהדרך הזאת זה הרוב האמת. ואחוז קטן מאוד הוא פחות האמת. אז זה לא מספיק. היא בעצם אומרת, למה את מחפשת את האמת בכלל, רק התחילה? לא, למה לחפש את המאה? את המוחלט, כן, למה לחפש את האמת המוחלטת? תוכל קיר, תגידי יש קיר, מה אכפת לך? תגיד, רואה קיר, תגידי יש קיר, למה את אומרת לא, מה האמת המוחלטת? יש קיר או אין קיר, מה אכפת לך? אני לא יודעת נגיד באיזה סיטואציה זאת, ולא חשוב, לא משנה. אבל נגיד עכשיו, נגיד סתם, יש לך איזשהו... לא, משהו שרוצה לדעת באמת אם הוא אמת או שקר. אז בוא נגיד שיש לך איזה 80-90 אחוזי הצלחה שפה האמת. ואחוזים יותר קטנים שזה לא האמת. אז זה לא מספיק כאילו? תעני לי, זה פה. זו תשובה מכריעה כאילו, שנראה לי יותר אמת. מרוכזת? זה פה תעני. אוקיי. כן, נו, אז למה את מחפשת את המוחלט? מה זה, מה את מחפשת בכלל? שימה לך, את רואה קיר, יש קיר, זה לא כל, אין קיר, אין קיר, מה הסיפור? למה צריך לחפש את האמת המוחלטת? למה לא? מה? למה לא? כי שם האור שלו מוחלט. אני יוצאת גם במשהו לא מוחלט, אז מה אכפת לי למצוא, כאילו... רוצה לדעת את הצד האחר. אני מרגישה שאני כבר במשהו הופכי לזה. אז אוטומטית זה משהו שעולה, שאת זה אני רוצה לדעת. אולי גם זה המקום האמיתי שאני... אולי זה האמת, שזה אף פעם לא... מהמקום שאני מדברת, דווקא זה המקום שאני... אני אומר כזה דבר, בוא לא ניכנס עכשיו ללמה את רוצה. אוקיי. לא משנה למה את רוצה, נניח שזה מה שאת רוצה. אוקיי, עכשיו בואי נחשוב עוד פעם. למה את רוצה, אפשר עכשיו להביא מלא תיאוריות, למה היא רוצה למצוא את האמת, כי היא רוצה להיות בטוחה, ולפי זה היא רוצה לעשות משהו אחר, היא מאמינה שאם היא תמצא, היא תקבל משהו אחר, לא משנה. נניח שאת רוצה את האמת המוחלטת, עכשיו אני אומר לך, מי החליט לך בכלל שיש אמת ושקר? אבל חושב, אבל תקשיבי טוב טוב, גם כשאת אומרת עכשיו, מבינה מה את אומרת בכלל, זאת אומרת, רק השכל שלי, אם, נגיד רק השכל שלי החליט שיש אמת ושקר, המשפט הזה בעצם אומר שמצד האין שכל שלי אין אמת ושקר. כאילו אם את מבינה מה אמרת, אז יצאת מהשכל. להגיד רק מצד השכל שלי יש אמת ושקר, אם את מבינה מה זה אומר, בעצם כבר יצאת מהשכל של עצמך. נגיד רק מצד השכל, אבל יצא להגיד מה אין שכל אין אמת ושקר. מה יש מהצד שלהם? מצד של השכל יש אמת ושקר, מצד האחר אין. אה? אין בכלל. יפה, זה מראה שאת לא הבנת מה אמרת. זה מראה שלא הבנת מה אמרת. למה? למה? היא אמרה כזה דבר, מהצד של השכל יש אמת ושקר, מהצד השני אין אמת ושקר. זה מראה שהיא לא התחברה למה שהיא אמרה. כי אם היא מתחברת למה שהיית אומרת, היית אומרת משהו אחר, גם לא נכון. אם היא הייתה מחוברת למה ש... מה היא אומרת? מצד השכל יש הגדרה, מצד האין שכל אין הגדרה? לא נכון. לא, כי זה לא נכון. למה זה לא יכול להיות נכון מה שהיא אמרה? נגיד, מצד השכל יש, יש הבדל, מצד האין שכל אין הבדל. זה לא נכון. אין משמעות להגיד אין. כאילו יש שני צדדים, אין משמעות להגיד אין. זה נכון, אבל אני אסביר עוד דבר. תביני, זה נגיד מראה שלא הבנת, אני אסביר לך למה. אל תקחי את זה אישי, אבל תביני למה, סתגרי. להגיד, מצד השכל יש הבדל. מצד האין שכל, אין הבדל, או אין משהו. אז זה מי שאומר מצד האין שכל, אין הבדל, נגיד, אם הוא מתכוון לזה... לא, כי אתה, מה אתה אומר? אומר, אוקיי, זאת אומרת שכשהיא דיברה על האין שכל, היא חשבה גם בשכל. כן. כי אם היית באמת מצד האין שכל, היא אומרת, מצד השכל יש הבדל, מצד האין שכל, לא יודעת. לא יודעת, מה אין הבדל? אין יותר יש הבדל. אם את באמת היית באין שכל, נגיד שהיית באין שכל, זאת אומרת, מצד השכל יש הבדל, מצד האין שכל, עכשיו אם את באמת היית עוברת לאין שכל, אומרים לך, מצד האין שכל לא יודעת כלום. לא יודעת. עכשיו היית אומרת, לא, לא, מצד האין שכל אין הבדל. אז את עוד פעם בשכל שלך. בדיוק, נכון. להגיד, אין הבדל, פה אין הבדל, פה אין הבדל. אז עוד פעם את בשכל. נכון. להגיד אין הבדל זה גם שכל. זה יש הבדל, בדיוק. להגיד אין הבדל זה להגיד ולא יש הבדל. אז אני עוד פעם מבדיל. רגע, אין הבדל, יש הבדל, אין הבדל, יש הבדל. להגיד פה יש הבדל. להגיד פה יש הבדל, פה אין הבדל, אז גם כשאתה אומר אין הבדל, אתה אומר אוקיי, פה אין הבדל, אני צריך לזכור, פה אין הבדל, זה לא יש הבדל, זה אין הבדל. לא, אבל זה כבר אמרתי, זה בתוך הספר. להגיד אין, להגיד אין, זה להגיד אין, זה עוד פעם.
אני אומר לך שהדבר הכי קרוב, אם היא הייתה הולכת לעין שכל שלה, אז היא אומרת, אוקיי, כשאני מאמינה לשכל שלי, אז יש הבדל. כשאני מתחברת הכי עמוק, אני לא יודעת כלום. זהו, לא יודעת. עכשיו, האמת היא שכשאת מתחברת לעין שכל שלך, גם להגיד, אני לא יודעת, זה יותר מדי, זה כבר יותר מדי אינפורמציה. שמעת אומרת? כן. כשאת מתחברת לעין שכל שלך באמת, גם להגיד, אני לא יודעת, זה כבר לדעת. אז את לא יודעת, פה אני יודעת, פה אני לא יודעת. כבר הגדרתי. כן, אני אבל בא להגיד שכשאת באמת בעין שכל, כשאת שם גם אין, גם את לא יודעת שאת לא יודעת. את לא יודעת, את לא לא יודעת, את לא פה, כאילו אין, אין מה להגיד, אין מלל. אין כל סוג של הזדהות, אין בכלל, גם אין בכלל שום תודה. עוד לא. למה את מחפשת שיהיה אולי אין בזה? אולי אין בזה. מה יש? אולי אין כלום. זה תופס את זה. אתה לא תופס את זה, לא תופס את זה. אתה שם בלי לדעת שאתה שם. עבורך. נכון, אז אתה שם ואתה לא יודע שאתה קיים אפילו, אז מה הבעיה? אבל אין לך גם שום שאלה. אבל אתה לא יודע כאילו שאתה יודע שאתה קיים. נכון. ומה הבעיה בזה? או אולי זאת האמת. אז בסדר, אז אתה יכול להגיד שכולם נמצאים במצב הזה. כי אנחנו לא יודעים שאלה. גם יכול להיות. אני אומר לך עוד פעם, מה את רוצה עכשיו? עכשיו? לא, מלכתחילה, מה רצית? מה השאלה? רציתי לדעת איך אפשר להגיע לאמת. כמה את באמת רוצה לדעת? כמה את באמת רוצה לדעת איך אפשר להגיע לאמת המוחלטת? כמה את באמת רוצה לדעת את זה? לא יודעת, מה? לא יודעת. אוקיי, אז אני אומר לך, אז אני אומר לך, ש... תבררי מאיפה אני רוצה לדעת את זה, למה אני רוצה לדעת את זה, מה גורם לי רצות לדעת את זה. עכשיו, ואז את תגלי שמה שגורם לך לרצות לדעת מהי האמת המוחלטת, זה לא אמת מוחלטת. את לא באמת מתוך מקום של אמת מוחלטת, את אומרת, כן, עכשיו אני באמת רוצה לדעת מה האמת ולא אכפת לי מהי. אני... כשאת שואלת, אני רוצה לדעת מה האמת, את זה עצמו את שואלת מתוך שקר, מתוך... זה בטוח שזה מתוך משהו. לא, בסדר, אבל שהיא לא תצפה לקבל איזו תשובה מוחלטת, כשהיא שואלת השאלה, היא גם לא באמת שואלת אותה. בטוחה. כן, עוד פעם, עוד פעם. כי אם היית אומרת, כי אם היית מסתכלת עמוק, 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 עמוק פנימה בתוכך, אומרת, בוא נניח שאני לא מאמינה לחושים שלי, ולא מאמינה לרצונות שלי, ולא מאמינה לשכל שלי, ומתוך זה אני רוצה לשאול מה האמת. אז אני אומר, תראי, אם את רוצה, אני אתן לך תשובה אחרת. אם את רוצה לדעת מה האמת המוחלטת, את צריכה לשאול אותה ממקום מוחלט. מה זאת אומרת? את צריכה לוודא שהשאלה מגיעה לא מתוך שכל, לא מתוך חושים, לא מתוך רצונות. יפה, יפה. אז אולי אין שאלה גם כן, מה אכפת לך? אז אולי אין שאלה. אלא מה, שכשאת תנסי להתחבר למקום האמיתי שבתוכך, אז גם לא תהיה שאלה. בסדר. אז את בעצם תדעי שבתוכך אין שאלה. כשתחזרי לפה, תדעי רגע, אבל כשהתחברתי לשם לא הייתה שאלה. אז זהו. צריך לדעת מאיפה זה בא. את הבנת מה אמרתי? כן. מה את חושבת שאלה? אני הייתי רוצה להגיד מה אני חושבת, כי בכל שכבר הבנתי עוד לפני, וכאן כבר קצת הסימונים עוד יותר השתמשלו, בגלל זה גם כבר, אתה יודע, שאלתי את השאלה שכבר... ברור שזה היה. כמה אני רוצה לדעת את האמת. זה רק בגלל זה היה. אוקיי. בעיקרון כל מה שאני אראה לך מה אני הבנתי, אוקיי? בעיקרון כל מה שאני רואה, כן. הוא כמובן יחסי ביחס למה שאני מגדירה, ומקום שאני שואלת. אוקיי. אז במקום שאני שואלת ומגדירה, זה ביחס לזה. באמת באמת, אני לא יודעת איך זה. מה שאני יודעת זה רק מצד השכל. מאיך שאני מגדירה את הדברים, ביחס לזה אני יכולה לבדוק את זה. באופן אחר, אני לא יודעת. מה שזה זה זה. נראה לי אמת, נראה לי ברי גאווה כבר שקר, נראה לי כבר אותו דבר, אמת ושקר, הם... זה יחסי לזה, פעם זה ככה, פעם זה ככה, זה... אין הבדל ביניהם. אם זה יחסי לזה, זה אמת וזה שקר ברי גאווה, וברי גאווה אחרי זה כבר יהיה משהו אחר, אז כבר אין הבדל ביניהם. זה עניין כאילו של איך שאני אגדיר את זה. יודעת מה היה קורה, מעין מבינה את מה שאת אומרת? מה? מה את חושבת שהיה קורה? מצד השכל, כי מצד אין שכל, את לא יכולה לדעת מה יקרה. קורה את מה שאמרתי. מה?
זה מה שאני אומרת, זה מה שאני רואה, זה מה שאני חווה. טוב, טוב. מה היה באמת קורה? מה טוב, טוב, אני אומרת לך בדיוק את מה שזה, זה באמת ככה. בתכלס, ככה אני מרגישה. זה כמו שאחד מספר לך, נגיד, שהוא היה ביפן. ואת יודעת שהוא לא היה ביפן, לפי הסיפור. כן, אני ראיתי, את אומרת, אה, יכול להיות. אם היית רואה, לא יכול להיות שהיית מספר את זה ככה, היית מספר את זה אחרת. נכון? אני מסביר לך, מי אומר לך מה אני ראיתי? אתה אומר את זה בדיוק עליי והפוך, כאילו, אני אומר לך מה אני ראיתי. אני לא אומר לך משהו שלא ראיתי. אומר לך מצד השכל, זה מה שאני ראיתי, מצד אחר, אני לא יודעת באמת. אבל אולי זה המוחלט. אם היית מבין, אם היית מבין, הנה אולי. אולי, למה אולי? כי מצד אחר אני לא יודעת, אבל מצד של השכל זה המוחלט. כשאמרת מצד אחר אני לא יודעת, אם היית מבינה מה זה מצד אחר אני לא יודעת, למה זה מצד אחר אני לא יודעת, את מה זה אומר? כל הרצונות שלך נשענים על אמת ושקר, כל הטוב והרע שלך נשענים, כל הפחדים שלך נשענים על אמת ושקר. אם היית מצליחה לרגע אחד להגיד מהצד השני אני לא יודעת, זה אומר שאת מצליחה ברגע הזה, כשאת חושבת את זה, להתנתק מכל הפחדים, מכל החרדות, מכל הרצונות, מכל הזיכרונות, מהכל. הרי כל הרצונות שלך נשענים על אמת ושקר, כל הרצונות. זה אני רוצה, זה אני לא רוצה, זה יש לי, זה אין לי. כל הטוב והרע, כל הסבל שיש לך, כל הפחדים, כל החששות, כל הספקות, הכל נשאר על אמת ושקר. כל המערכת הרגשית שלך, זה שאת רואה פה קיר, זה מבוסס על אמת ושקר. אם את מתחברת לה, מהצד השני אני לא יודעת, כשאת מתחברת לזה, זה כאילו כמו במכה אחת, אין לך טיפה אחת של פחד, אין לך טיפה... כן. זה לא סתם, טוב, מצד השני אני לא יודעת, מצד השני אני יודעת. אוקיי, מצד אחד אני מבינה את מה שאתה אומר. מצד אחד, אני רוצה להגיד לך, שאיך מגיעים לזה, למצב הזה שאתה לא יודע. אבל הנה, אבל אמרת, מצד השני, אני לא יודע, את אמרת את זה כבר. מהניסיון שלי, לא. ביחס למה שאמרתי, להיבט האורקטיבית, אתה אומרת שאני לא יודע. רגע, לפני כן, מה את הבנת שאני אמרתי? מה את הבנת שאני אמרתי שהיה קורה אם היית מתחברת? מה את הבנת שאמרתי שהיה קורה אם היית מתחברת לאמת המוחלטת? ללא יודעת. לא הייתי יודעת בכלל שום דבר גם על עצמי. והייתי מבטלת את כל ה... היית מבטלת או מתבטל? היה מתבטל כל כל ההנחות יסוד שאני משנה אצלם, כל הפחדים שלי, כל ההבדלות של כל מה שבעצם הביאים לי את כל הפחדים. יש לך דברים, נגיד, שמציקים לך, נניח, בתת מודע כרגע, בחיים באופן כללי? מה לדוגמה אני יודע בטוח שמציק לך? כן ולא. תגיד שאת לא יודעת מה האמת, זה מציק לך. אבל גם אני לא יכולה לדעת את זה באופן אובייקטיבי. כרגע, במצב ש... אם לא מציק לך לדעת מה האמת, לא היית שואלת, נכון? נכון, אבל אני מצד אחד לא יכולה לדעת את זה באופן אובייקטיבי. אוקיי, זה מציק לך קצת, זה מציק לך קצת. כרגע, בטח זה לא כל כך, אבל... שזה דרך אגב, שזה דרך... זה כן מתחיל להפריע. שזה דרך אגב תשובה לשאלה למה היא מחפשת את האמת. למה היא מחפשת את האמת המוחלטת? כי היא מאמינה שיש איזו אמת מוחלטת, שכשהיא תגיע אליה זה שונה את החיים באופן דרמטי. זו הסיבה שהיא מחפשת את האמת המוחלטת. כי הנחת, כי יש לה אמונה, המחשבה שאומרת לה, תקשיב, יש איזו אמת, שאם תדעי אותה, שיש משהו שאם תדעי אותה, דבר הזה, החיים שלך ישתנו מקצה לקצה באופן אבסולוטי. כמו שרבי נחמן אמר, אני חושבת שהיא תהיה יותר מגועה, כאילו, שזה... את לא חושבת שזה ישתנה, היא חושבת שזה ישתנה. נכון. יש משפט לרבי נחמן שאומר, כל הצרות והאיסורים והגלות אינו אלא לפי ערך חסרון הדעת. כמה צרות שיש לך וזה וזה, זה רק בגלל לפי כמה שחסר לך דעת. וכשנשלם הדעת, נשלם כל החסרונות. אם אתה תדע, יש משהו מסוים שאם תדע אותו, לא יחסר לך שום דבר. עכשיו, תארי לעצמך שכל מה שחסר לך, תראה לעצמך שכל מה שחסר לך, אני פותחת טלוויזיה, רואה פרסומות, ואני אומר לך, כל מה שיש בפרסומות בשנה הקרובה, את מקבלת במתנה. את רוצה? כן, תביא. אני צריכה לוותר על הכל? לא, את רק צריכה לדעת משהו מסוים. אם את רק תדעי את הדבר הזה, את מקבלת הכל. את לא צריכה ללכת לעבוד, את לא צריכה לצאת מהבית, הכל. כל מה שאת רוצה, תרשמי דף מה את רוצה, כל הרשימה. עכשיו אני מגלה לך, זה חסר לך, נכון? כן, חסר לי. את רוצה את כל זה? יש משהו שאם תדעי אותו, לא יחסר לך כלום. מה צריכה לדעת? את האמת המוחלטת, את המחויב. לדעת מה מחויב, לדעת מה בטוח נכון. לדעת את זה. אם תדעי מה בטוח נכון, כל מה שחסר לך יתמלא. אבל אי אפשר לדעת. אם אני מוותרת על הכל, אוקיי, מוותרת על הכל,
את האי אפשר לדעת, את האי אפשר לדעת, תרגעים רלך, את האי אפשר לדעת הזה, תגידי לעצמך כשרע לך. כשרע לך ותגידי רע לי, תגידי לא נכון. מי אמר שרע לי? אי אפשר לדעת שרע לי, אי אפשר לדעת שרע לי. בסדר? אם את באמת חושבת שאי אפשר, את אומרת, אבל אי אפשר לדעת, נכון? אם את חושבת שזה נכון, אז כל פעם שרע לך, תגידי לא נכון, מי אמר שרע לי? אי אפשר לדעת, אי אפשר לדעת שרע לי. אבל זה לא יעבוד לך, תגידי, לא, לא, אני יודעת שרע לי, אז אבל זה הדחקה, כי הרגש בסופו של דבר מדבר בעד עצמו. את אמרת, אי אפשר לדעת? את אמרת, אי אפשר לדעת? אי אפשר לדעת. יפה. נגיד שרע לך במשהו, נגיד שיש משהו שרע לך. תגידי, את מחזבי, אי אפשר לדעת שבאמת רע לי. כן, אבל הרגש משתלב באותו. זאת אומרת שהרגש שלך לא מאמין לשכל שלך. שאפשר לדעת. יפה, זאת אומרת שהרגש שלך חושב שכן אפשר לדעת. הכל בסדר? אבל מאיפה הרגש שלי יודע מהשכל, כאילו? לא יודע, קודם כל את לא מאמינה לעצמך. אם הרגש שלך אומר לך רע לי, זה אומר שהוא לא מאמין שאי אפשר לדעת. איך נדע שאני לא מדחיקה? איך נדע שאני לא מדחיקה את זה? אני לא יודע, אני אומר לך משהו אחר. משהו אחר. אני מסביר לך משהו אחר. אם באמת היית באי אפשר לדעת, אם היית חושבת שאי אפשר לדעת את זה, זה נכון, גם לא הלך אף פעם רע. אבל אי אפשר לדעת את זה, זה מניפולציה. את שמעת מה אמרתי. זה לא הלך, ניסיתי את זה. ניסיתי את התקופה. זה מה שאני מראה לך. אז רגע, אז אם את חושבת שאי אפשר לדעת, זה מניפולציה. הגעתי למצב שאני לא מאמינה לכלום, ולא האמנתי להרגשות לי בהרבה דברים. אני שמח, אני שמח. בסוף זה התפרץ לי, והאמנתי שבכלל התחקתי דברים. תתרגזי רגע. תסתכלי לפה, תסתכלי לפה. אז כשאני מדבר איתך, אז אל תגידי לי, אי אפשר לדעת, כי את חושבת שזה מניפולציה. אני אומר לך במילים שלך. מה? אל תגידי אי אפשר לדעת. אל תגידי אי אפשר לדעת, כי זה לא נכון, כי כן אפשר לדעת. כשרע לך, אתה עד שרע לך, שטוב לך, אתה עד שטוב לך. אם באמת היית באי אפשר לדעת, לא יכול להיות לך טוב או רע, כי אי אפשר לדעת אם טוב או רע. לא, אבל אתה אומר, איך את יודעת שרע לך? לא, אם את חושבת שאי אפשר לדעת, אז איך את יודעת שרע לך? מרגישה. כל הכל אתה אשר, איך אתה יודע שרע לך? רגע, שנראה פעם, איך את חושבת שאי אפשר לדעת, איך את יודעת שרע לך? אני דיברתי איתך על משהו, ואז את אמרת, לא, אי אפשר לדעת מה האמת. אבל אי אפשר לדעת מה האמת. אמרתי לך, אוקיי, נכון, ולכן כל פעם מעכשיו כשרע לך, תגידי לא נכון, אי אפשר לדעת מה האמת, לא נכון. לא, אבל איך אני יודעת את זה, אם אני אמרתי את זה? אז גם. אני גם מראה לך, לא משנה איך את יודעת, כי אלי מתגלה עליך, לא משנה. אני מסביר לך שאת עצמי חושבת שזה לא נכון. אם זה היה נכון, אז לא יכול להיות לך יותר רע אף פעם, כי כל מה שרע לך, היית אומרת, אבל אי אפשר לדעת מה האמת, אז אולי לא רע לי. אני חוזר ואומר לך עוד פעם, אני מסביר עוד פעם, בעקרון, הטענה אומרת כזה דבר, יש אמת מוחלטת, זה טענה, שמאחר שאתה לא יכול, מאחר שהמוח לא יכול להוכיח שהיא לא נכונה, ומאחר שהיא נשמעת לא טובה, לכן הוא רוצה אותה. אוקיי? זאת אומרת, אני איתן טענה שיכול להיות שהיא לא נכונה, יכול להיות שהיא כן נכונה, ומאחר שהמוח לא יכול להוכיח שהיא לא נכונה, ומאחר שאתה רוצה להרגיש טוב, לכן אתה רוצה אותה, למרות שאולי היא לא נכונה. אוקיי? טענה אומרת, אבל גם יכול להיות שהיא כן נכונה. הטענה אומרת שיש איזו אמת מוחלטת, הטענה אומרת שיש אמת מוחלטת. אתה הבנת מה אני אמרתי? מה אני אמרתי? עכשיו, אוקיי, אז אני מסביר עוד פעם, יש, אני איתן טענה שגם אם היא לא נכונה, מאחר שאתה לא בטוח שהיא לא נכונה, אתה תרצה אותה כי אתה חושב שאולי נכונה ואתה חושב שאם היא הייתה נכונה היא הייתה טובה, יותר מה שיש לך עכשיו. אז הטענה, ומצד שני גם יכול להיות שהיא כן נכונה, זה לא שהיא לא נכונה, אבל שהיא כן נכונה. הטענה אומרת ככה, יש איזה אמת, יש איזה משהו מסוים שהוא בטוח נכון, הוא בטוח נכון. מה זה אומר בטוח נכון? זה אומר שאם תראה אותו, אתה הוא כל כך יהיה נכון שלא תוכל לדעת שהוא לא, שלא תוכל אפילו לחשוב שהוא נכון מרוב שהוא נכון, כי אתה לא יכול לחשוב שהוא לא נכון, אז אתה לא יכול לחשוב שהוא נכון. משהו שהוא אבסולוטי, שגם אם ינתקו לך את החושים ואת הראייה ואת הרצונות ואת השכל, עדיין אתה תחשוב שהוא נכון. הטענה אומרת כזה דבר, הטענה אומרת שאם בן אדם יגלה את האמת הזאת, את האמת המוחלטת, הוא יחווה שלמות. שלמות. מה זה שלמות? מושלם. רבי נחמן אמר ככה, אמר שלמות. רבי נחמן אמר שלמות, יש רק להשם יתברך. את רוצה שלמות? מי רצה שלמות? אתה רצית שלמות, נכון? שלמות, יש רק להשם יתברך. לא, הוא אמר שהוא רוצה, הוא האחרון שאמר שהוא רוצה שלמות, אוקיי.
שלמות יש רק להשם יתברך. אתה רוצה שלמות, אתה חייב להיות אלוהים. מה לעשות? איך אני יכולה להגיע? רגע, תקשיבי, אבל איך תגיעי לזה? איך אפשר להיות אלוהים באמת? אז קודם כל לספר, איך להיות אלוהים, נכון? זה דבר ראשון. עכשיו, דבר שני, עכשיו, מה כתוב בספר? עכשיו, מה כתוב בספר איך להיות אלוהים? אז סתם, מה רבי נחמן אמר? אמר, שלמות יש רק להשם יתברך, חוץ ממנו הכל חסרים. כל מי שהוא לא אלוהים, יש לו חיסרון. אבל מי שנכלל בו, אם אתה תיכלל באלוהים, אם אתה כאילו יש איזה אלוהים, תיכנס לתוכו פנימה, גם לא יהיה לך חסר שום דבר, כי אתה ואלוהים זה אותו אחד. עכשיו, אז הוא אומר, אבל איך אתה יכול להיכלל בו? הוא אומר, אוקיי, אלוהים שם, אני פה, איך אני יכול להיות הוא, כדי שלא יהיה חסר לי שום דבר? אז רבי נחמן אמר, על ידי הדעת אותו יתברך, על ידי שתדע מה זה אלוהים. ואילו ידעתי ואיתים, ואם תדע מה הוא, תהיה הוא. ומה זה אלוהים? אלוהים זה מחויב המציאות, זה הדבר שהוא חייב להיות קיים, זה הדבר שגם אם המציאות לא תהיה קיימת, הוא עדיין יהיה קיים. זאת אומרת, אם תדעי מה בטוח חייב להיות קיים, אם תדעי מה חייב להיות נכון, זה עצמו שתדעי את זה, זה יהפוך אותך להיות אלוהים וייתן לך לכבוד שלמות. שתדעי את זה. איך אפשר להגיע למצב שאני גם חובת החיסרון שלו, וגם אני עושה את זה רגשי ומרגישה שלמה, ואני לא מקבלת פצצות מדי. איך אפשר שזה יקרה? לא, את רק מסגננת את זה במילים שלך. נכון, תמיד זה אותו דבר שחוזר על עצמו. אבל איך אפשר להישאר בשלם ועדיין לחוות את החסר? איזה שלם? אני מסביר לך משהו אחר. יש אמת מוחלטת. יש אחד, קוראים לו אלוהים. מה זה אלוהים? הדבר שהוא חייב להיות נכון. הדבר שתמיד קיים. אלוהים הוא זה שברא את העולם, והוא תמיד קיים, היה לפני העולם. הוא קיים גם עכשיו, הוא יהיה גם אחרי העולם, אוקיי? אני מאוד קוראים לו אלוהים. עכשיו. שנייה, עכשיו, אם תגלי מי הוא, כמו חפש את המטמון, אוקיי? אם תגלי מי זה האלוהים הזה, הנה מצאתי אותו, אוקיי? אם תמצאי אותו, מה שתקבלי בתמורה, שתהפכי להיות הוא, לפחות ברגעים שתגלי מי הוא, ואז לא יהיה חסר לך שום דבר, כי הוא לא חסר לו שום דבר. זה כמו סיפור מהאגדות, זה הסיפור. זה הסיפור. עכשיו, איך מוצאים את האלוהים הזה? איך מוצאים? אז רואים ככה, אלוהים הוא תמיד קיים, נכון? אז בוא נחפש משהו שתמיד קיים, בוא נחפש רעיון שתמיד קיים, חוק שתמיד קיים, סיבה שתמיד קיימת, משהו שתמיד קיים. ואז מתחילים לקחת את כל הרעיונות האפשריים, הרעיון שאומר שהכל אקראי, הרעיון שאומר שיש שיקומים מקבילים, הרעיון שאומר שאין חיים מחוץ לכדור, אז כל מיני רעיונות. בוא נבדוק מה חייב להיות נכון. ואם תמצאי את הרעיון שחייב להיות נכון, בעצם מצאת את אלוהים. זהו, וכשתמציא אותו, הפכת להיות אלוהים, הנביא אומרת שאין הבדל בין השלם, נכון? אוקיי, וכשאני מלא אותו, אני אוכל לאכול את העוגה ולהשאיר את השלם. היא אומרת שאין הבדל בין השלם, כן. כן? כן. בין יש להם. מבחינה רגשית ככה, אני אוכלת? אבל מה ההוכחה שזה לא מוחלט? מה ההוכחה שזה לא מוחלט? כי את אומרת, אין הבדל, אז זה לא יש הבדל, אז זה למה לא מוחלט? מה עשינו? זה משהו בתוכך שצריך למצוא. בטוחך, מה אני בטוחה, מה אני בטוחה, אני בטוחה בזה, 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 אני בטוחה בזה. הנה, ואז הוא יגיד שבסוף לא מגיעים לשום מקום, והוא מדבר בתור אחד שראה את הסוף מרחוק. לא בתור אחד שהיה שם ומדבר משם. נכון או לא נכון? אין לי מה להגיד. אוקיי, אין לו מה להגיד, זה סימן שעכשיו מדבר, זה סיוע עכשיו בסוף. סתם, תקשיבי. אם את, לצורך העניין, או בן אדם, לוקח משהו שהוא יודע. לדוגמה, אני יודע שאני פה ושזה, ולוקח דבר שהוא יודע. אני בטוח שזה נכון, אני בטוח שזה נכון, בטוח שזה נכון. המחשבות לאט לאט נמחקות. נמחקות המחשבות, נמחקים הדברים הטובים, נמחקים הדברים הרעים, נמחקת המערכת, המערכת מושמדת, ואז בסוף, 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 יתגלה אלייך איזה משהו אחד, שתגידי, רגע, אני בטוחה שזה נכון, בטוחה שזה נכון, וגם זה יעוף, ואז פתאום יבוא משהו שכשתגיע אליו לא תוכלי יותר לשאול, אני בטוחה שזה נכון. שזה האלוהים לצורך, האלוהים בכבודו ובעצמו. האלוהים מסתתר פה, בסדר? פה, אלוהים מסתתר. אם את תשאלי את השאלות הנכונות פה, אלוהים יתגלה אלייך מפה, הבנת? הוא לא שם, הוא לא שם, הוא פה, בסדר? ואם תשאלי פה מספיק שאלות, אז מפה הוא יצוץ, ואיך אני יכולה להיות בטוחה שאת? יפה.
איך את יכולה בטוחה? את לא יכולה לבטוחה. תחפשי אותו שם. אני מסביר לך, שהוא פה, רוצה, תחפשי אותו שם. תקשיבי, אלוהים נמצא שם, אוקיי? תסתכלי לשם, אני בטוחה שזה נכון, אני בטוחה שזה נכון, לשם. ותראה פתאום מתגלה לך משם. זה לא משנה אם הוא שם או פה. מה שמשנה זה סתם מה בדימוי. אמרנו שהאלוהים נמצא מאחורי המחשבות שלך. איך אפשר להגיע בכלל למצב שאני מבטאת זהות עצמית? את יודעת למה את רוצה את כל מה שאת רוצה? איך? את יודעת למה את רוצה את כל הרצונות שלך? את יודעת למה את חושבת את כל המחשבות? את מי מחליט מה תחשבי, מה תרגישי, מה תעשי? את יודעת מי מחליט הכל? מי מחליט? אלוהים. לא, לא. מה שיושב כאן לא מחליט. מה יש משהו שיושב מאחורי מה שיושב כאן. זה אלוהים מכבדו בעצמו. אוקיי. זה לא מכבד אלוהים. כל הרצונות. זה לא אלוהים, זה מישהו אחר, אבל הוא בתפקיד אלוהים. לא. ומי מחליט לתודעה שלך מה לחשוב? זהו התודעה. לא, הוא לא התודעה, הוא מאחורי התודעה, כי הוא שלך ושלה ושל כולנו. נכון, אז הוא מאחורי כל התודעות. הוא עצמו ביטוי תודעתי. זה עוד פעם יש לך תיאוריה עכשיו. לא תיאוריה, הוא עצמו ביטוי. האלוהים שלך הוא ביטוי תודעתי. האלוהים האמיתי הוא קיים שם גם בלי שיש לך תודעה. יש אלוהים שהוא קיים רק את חושבת עליו. יש אלוהים שהוא קיים גם את לא חושבת עליו. טוב, טוב, אני טוען טענה אחרת. אני עכשיו רוצה לטעון טענה. הטענה אומרת ככה. מה אכפת לך? לך, את טוב לך? טוב לך? יפה, שיהיה שם איך הוא רוצה. אתה שם איך הוא רוצה, אתה גם לתשובה טובה. טוב, אני מסביר עוד פעם. אם פעם שאלת את עצמך, למה אני רוצה את מה שאני רוצה? קרה פעם שאלת את למה אני רוצה את זה, למה אני רוצה את זה? שאלתי. או למה אני מרגישה רע, למה אני צריכה להרגיש טוב? שאלתי. כל השאלות האלה, התשובה היא אחת. הסיבה שאת רוצה את מה שאת רוצה, שחושבת מה שחושבת, הכל מאלוהים, אוקיי? אוקיי. יש אלוהים. עכשיו, אני מסביר לך. את אומרת מי אמר, את אומרת מי אמר. מה זה אומר? אני רוצה לנקות את זה, אני אגיד לך, גם בתפיסה כל האלוהים וכל זה, וגם עכשיו אני נכנס למטוס שגם אלוהים בעצמו, המושג הזה הוא גם איזה סתם הגדרה שלי. אני אגיד לך, יש כוח. בוא נקצר את זה. בוא נקצר את זה. אין אלוהים, יש משהו שמפעיל את המערכת. לא, אני לא אמרתי אין אלוהים, אני לא אמרתי אין אלוהים. יש אלוהים שהוא מפעיל של המערכת. יש אלוהים שהוא מפעיל של המערכת. יש משהו שמפעיל, יש כוח שמפעיל. עכשיו, מאחר שאני לא מצפה שתאמיני לי. מאחר שאני לא מצפה... לא, שנייה, זה כבר מספיק מסובך. שנייה. עכשיו, מאחר שאני לא מצפה שתאמיני לי. למה אני לא מצפה שתאמיני לי? כי אני לא מרוויח מזה כלום. אם הייתי רוצה להשתלט עלייך, להגיד לך, תצייתי לי כי אני משה רבנו, אתה אומר לך, תקשיב, יש אלוהים, תאמיני לי, רק אני פגשתי אותו, אוקיי? לכן, אבל מאחר שאין לי אינטרס להשתלט עלייך כרגע לפחות, או לפחות באופן מוצהר, לכן לא צריך שתאמיני לי, אוקיי? לכן אני אומר לך, איך לגלות שיש אלוהים? איך תגלי? תשאלי את עצמך מספיק פעמים, למה אני רוצה את זה, למה אני חושבת את זה, למה אני חושבת את זה, למה אני חושבת את זה, מי אמר זה נכון, מי אמר זה נכון, למה אני חושבת את זה, אולי זה לא נכון, ואז פתאום, אופ, תראי את המפעיל של המערכת, תגיד לך, מה את מפריע לי, אני גורם לך לחשוב את זה. אני מסביר לך עוד פעם, אני מסביר לך עוד פעם, אלוהים הוא זה שמפעיל את המערכת כולה. עכשיו, כחלק מזה שהוא מפעיל את המערכת כולה, אתה רואה פה אוויר שיוצא משם? אתה יודעת מה גורם לאוויר הזה לצאת משם? אלוהים. בסדר? הכל זה מאלוהים, הכל, הכל. אפילו החלקיקים שזזים פה, מי שמזיז אותם, זה אלוהים, הכל זה אלוהים. עכשיו, הוא עושה את הכל, כולל את הרצונות שלך, מחשבות שלך, תחושות, הכל הוא עושה. עכשיו, אני מסביר לך שאם את רוצה לפגוש את המפעיל של המערכת, אני חייב לפגוש אותו, להבין מה הוא רוצה, מה האינטרס שלו, מה הוא מצפה ממני, מה המשמעות, רצה. מה שאת צריכה לעשות, לקחת את הרצונות, את המחשבות, רגע, למה אני רוצה את זה? מי אמר זה נכון? אולי זה לא נכון? אולי אני יכולה לא לרצות את זה? אולי אני יכולה לא לרצות את זה? אולי אני יכולה לא לחשוב את זה? כל דבר, קצת להפריע, ואז עד שלא יהיה ברירה לאלוהים, שאולי לך, תקשיבי, אני פה. הוא צריך לבוא בכבודו ובעצמו לפגוש אותך. מה שיקרה, שאם תפגשי אותו, תהיו. מבינה? למה אלוהים לא רוצה שתפגשי אותו? למה אלוהים לא רוצה שתפגשי אותו? למה אני עכשיו זה לא הוא? כי אם תפגשי אותו, את הוא? את חושבת שאת הוא? ברור. רק הקשרה לך, יפה, נכון? הקשרה לך? תגידי, אני זה הוא, אני עושה את זה. אני קובעת לחיים שלי. וגם לא, גם המציאות קובעת לי, אבל זאת אחת. משהו שאני קובעת דרכי. את חושבת שאת המציאות אותו אחד? כן. קשרה לך, תגידי לעצמך, זה לא, זה אני עושה את זה. מי עושה את זה? המציאות, אתה יכול להגיד אני עושה את זה. זה אני עושה את זה, ברור. אז איך יכול להיות לך? אף פעם לא רע לך?
בטח, תמיד רע לי. איך יכול להיות? נו. תגיד, המציאות עושה את זה. זה אני עושה את זה. אוקיי, זה מספק אותך? כן. אוקיי. בסדר, הנה, הגיעה לשלמות, הגיעה לחוויה שהיא עושה הכל, וזה... זה לא מספק אותה. סתם, זה לא מספק אותה, זה מספק אותי, כאילו, כוונה. זאת אומרת, מבחינתי, אם היא אומרת, זה מספק אותה, זה מספק אותה. אני יודעת שזה לא מספק אותה. ברור, כי שואלת הרבה שאלות. זה מספק אותך בדיוק, לא ישאלת אותך הרבה שאלות. שאני אומרת, תשגור כאילו הנחות יסוד קטנות. שאני אומרת, תמיד נראה לי. ואז תתחיל לראות את הלוגיקה של הנחות יסוד הגדולות יותר. תקשיב, מה ההוכחה שמה שאתה אומר? גברת, יש פה נהלים. אוקיי. עכשיו, מה ההוכחה שמה שאתה אומר לעצמך לא בטוח יעבוד? עובדה שהצלחה זה עוד לא בטוח עבד, נכון? לא אמרנו. יפה. אתה מבחינתך הגעת ל... ירדת בתחנה הסופית? לא יודע מה אתה עובד פה. אוקיי. אין תחנה סופית. טוב, שאתה מביא למה אני מתכוון, נכון? יפה. אני אומר, תן את ההצעה, תתחיל, לא, תתחיל לחלק עצות, אחרי שתגיד, אני יודע מה הוא מדבר, ואני אומר לך שאני בסוף. אם אתה לא יודע מה מדובר, אז אל תיתן עצות. לא, אני מנסה להגיד, אתה נותן עצה, אבל אם ההצעה הזאת רק כל כך טובה, אז למה זה עוד לא עבד? אבל איך אתה יודע זה עבד אם לא הגעת לסוף? תראה, אם אני אתחיל עכשיו, כאילו, אם אני אקדיר, מה זה להגיע לסוף, מה זה... אז מאחר שאי אפשר להגדיר, אז אי אפשר להגדיר, אז למה לתת עצות? אז למה לתת עצות? סיבה שאני הולך לאכול. אוקיי, בסדר. לא, רוצה להיות בטוח שמשהו מציע... בסדר, הבנו אחד את השני, הבנו. הוא אומר, הוא נותן עצות מאותו סיבה שהשם מזורחת. כאילו, לא יודע למה הוא נותן עצות. תראה, הרבה פעמים בן אדם, זה לא משנה, יכול להיות שאין לאיפה להגיע, אבל הרבה פעמים בן אדם, נגיד, רוצה להגיע לאיפשהו, אז הוא מתקרב, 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 ואז פתאום הוא רואה שיש קיר גבוה, אי אפשר להיכנס. אז צריך לעשות כל הדרך חזרה. אתה מכיר את הקטע הזה? אתה נגיד, אתה הולך, נגיד,